שלום, שמי דוקטור אריאל וורנר, יש לי דוקטורט בתחום של פסיכולוגיה טרנס-פרסונלית עם התמחות בליווי רוחני ופסיכותרפיה ומחקר והוראה. אני שמחה לספר שאחד המורים הבכירים שמלמד ב-Institute of Trans-Personal Psychology, איפה שאני קיבלתי את הדוקטורט שלי, מגיע לארץ יחד עם מטפלת בכירה, דוקטור קריסטל לוקוף, אשתו, שעובדת בהוספיס בקליפורניה. הם יעבירו פה שתי סדנאות, אחת בנושא של גישות רוחניות בסוף החיים ובשכול ובהתמודדות עם מחלות מאיימות חיים, ואחת בנושא של סוגיות רוחניות בקליניקה. אני רוצה לספר קצת על הסדנה של הרוחניות בסוף החיים, בעבודה עם אנשים שנמצאים בהתמודדות עם מחלות מאיימות חיים בסוף החיים, או אנשים שחוו שכול. אנחנו מכירים את התחום של ליווי רוחני כבר בארץ, יש הכשרות לא מעטות בארץ, גם במרכז הישראלי לרפואת גוף נפש יש הכשרה בליווי רוחני, ואנחנו כבר יותר ויותר מכירים את התחום הזה, יותר ויותר בבתי חולים זה נכנס. ויש לנו פה הזדמנות מצוינת לעבור סדנה עם שני מורים בכירים בתחום של פסיכולוגיה טרנס-פרסונלית, עם ניסיון רב בעניין של שילוב רוחניות וגישה רוחנית בסוף החיים. השילוב של הממד הרוחני בנוסף לתמיכה הפסיכוסוציאלית שהאדם מקבל בהתמודדות עם מחלה מאיימת חיים או לאחר חוויה של שכול, של אובדן. דוקטור קריסטל לוקוף עובדת בהוספיס בקליפורניה, והיא באמת מתמחה בנושא של שילוב רוחניות, אבל מממד מאוד מאוד מיוחד, ואני חושבת שזה הייחודיות של הסדנה הזו. הם מתכוונים לעבוד איתנו על סיפורי עמים, סיפורי עמים מתרבויות עתיקות, כך שזה שילוב גם של נרטיב, אבל בגישות רוחניות. אנחנו נעבוד שם עם סיפורי עמים מתרבויות שונות בכל העולם, ונסתכל ונראה איך הסיפורים האלה, עם המימד הרוחני שלהם, יכולים להוות תמיכה, משאב, הקלה, עוגן בשביל אנשים בסוף החיים או בהתמודדות עם מחלה מאיימת חיים או אנשים שחוו שכול ואובדן. הנושא של רוחניות ושכול, רוחניות ומוות הוא מאוד מוכר, ואנחנו מבינים את ההקשרים, ואני חושבת שהסדנה הזאת שתועבר על ידי שני באמת מומחים בתחום היא הזדמנות מצוינת להעמיק, ולאלה מאיתנו שפחות מכירים את הנושא זאת חשיפה נהדרת. אנחנו נלמד בסדנה כלים לאבחון רוחני במצבים של משבר, של סוף חיים או של מוות. אנחנו נלמד איך לטפל התערבויות רוחניות בסוף החיים. אנחנו נלמד איך להשתמש בסיפורי עמים על מנת באמת לקבל איזושהי תחושה של השלמה, של סגירה, של קבלה של המצב. אני חושבת שזאת הזדמנות פשוט מצוינת, כי גם הניסיון הקליני, המעשי, הפרקטי של שניהם, גם עם אנשי מקצוע וגם עם אנשים שחולים, וגם הניסיון המחקרי והאקדמי והתיאורטי, זה פשוט מאסטרים שמגיעים לארץ. אלה מאיתנו שמלווים רוחניים, אני חושבת שתהיה הזדמנות לשאול את כל השאלות ולהביא מקרים קשים ובאמת להתייעץ ולקבל הדרכה אפילו על מקרים קשים מהשטח. ואלה מאיתנו שעדיין לא מלווים רוחניים או שרק מתחילים להבין את הנושא הזה או מתחילים להכיר את הנושא הזה, זאת תהיה הזדמנות מצוינת לקבל את התורה באמת מאנשים בכירים בתחום. אני מחכה לזה מאוד, ואני חושבת שזאת מתנה שהם מגיעים להתראות.